מה יש לך? הזקן הוא נדרס, אני הייתי לא יודע מה לקחת לכם, אבל סיכמנו שמשתפים, אה? כן, טוב אחי. מה, קראתם את הדוסיות האלה? יאללה, מה אתם עומדים עם הזין ביד? בואו. רגע, לאן ללכת? רק התחלנו את הערב. שו איתנו איזה בירה, עלינו. תביא להם בירות. טוב יאללה, תודה על הבירה. וואו, רגע, לאן? מה? לצערי, נספנו, צריכים להתנהג יפה. טוב, ככה יש לי בירה. אחי, אתה חמור. הגיע הזמן. שים לב. מה זה? מה? אני לא יודע מה אתה מדבר. לא סיבה. רואה? יאללה. תקסי, אני סיימתי איתך. איך תן בראש? מה זה? מה עשיתם להם? רגע, הכל טוב. מה הכל טוב? תראה את הפנים שלהם. סתם אתה במה אתה משחק את הצדיק, אה? אתה בדיוק מה הולך. אוף. אחי, הכל טוב. אתה דואג. זה מעצמך. אחי, אתה חמור. שים לב. אם אתה דפוק? מה עובר עליך, אה? מה עובר עליך? גם את עוד דפוק? יש לך סתום את הפה. את הפה ותעוף מפה. קצת מטומטם. אחי, גם אתה הולך לעשות, זה לא שווה את זה. מה אחי, מה אני הולך לעשות? לא מגיע. ומה איתי אחי, אה? לי לא מגיע? לא ככה, אחי. בנות, תגידו שלום לאדם חברנו היקר, כי הוא בדיוק הולך לישון. נכון? איזה ערב, איזה ערב! בן, זון אמר! סתום את הפה! סתום את הפה! תפסיק!
סיימתי איתך. דפוק? עדי. תראה את הפרצוף שלו. אתה רצחת אותו. אתה רצחת אותו. אדם, אתה רוצח?